ערב המהדורה, העצרת המרכזית של ערביי ישראל לציון יום האדמה ה-40 מתקיימת השנה בנגב בסימן לא להרס אום אל-חיראן. כל שנה אנחנו נזכיר שאנחנו, יש לנו זכויות ויש לנו את האדמה שלנו לאיבוד. וזה כבר 40 שנה ואנחנו נמשיך כל שנה ושנתו. אנחנו לא נעצור עד שיקבל את כל הזכויות שלנו. שלום לכם, ערב טוב. יום האדמה ה-40 שמצוין היום בתהלוכות והצהרות במגזר הערבי הוא סמל לשביתה ולהפגנות שהתקיימו עוד ב-1976 לאחר ההחלטה להפקיע 20,000 דונמים של אדמות אזרחים ערבים בגליל. עבור הבדואים לא מדובר רק באירוע זיכרון אלא במציאות יומיומית בה הם עדיין נאלצים להיאבק על הקרקעות שלהם. אחמד אבו סוויס מוסיף פרטים. התמונות האלה של הטרקטורים שבאים להרוס בתוך היישובים הבדואים בדרום מוכרות לתושבים. כמעט שלא עובר שבוע ללא הריסות או הדבקת צווי הריסה בכפרים הלא מוכרים. ב-4-5 השנים האחרונות יש קיבעון מחשבתי. יש תפיסה כאילו הבדואים יש אויבי המדינה, כאילו שהם נחתו מהירח, כאילו הם לא חלק היסטורי ואינטגרלי מהנגב. כל התביעות שלנו, כל מה שאנחנו מבקשים וטובעים, שאנחנו, הבדואים הם 30% מתושבי הנגב, או פחות מ-5% משטחי הנגב. היישוב אום אל-חיראן הוא אחד היישובים הבדואים בהם העלתה המדינה הילוך. היא מתכננת לפנות את התושבים למקום אחר ולבנות במקומם יישוב יהודי. في عندنا اثبات ان الارض هذه لنا ملك. ارض ملك لنا. الحاكم العسكري القيادة العسكرية في الجنوب أمضت على ورقة أعطتنا الأرض هذه ملك بدلا في الأرض الغربية לאור המצב הזה החליטה ועדת המעקב של ערבי ישראל שהשנה אירוע מרכזי לציון יום האדמה יתקיים לא רק בצפון אלא גם בכפר אום אל-חיראן כאות הזדהות עם מאבקם של תושבי הכפר ועם התושבים הבדואים בכלל. להכשיר יישובים שיש בהם 5,000 ו-10,000, זה צריך להיות מובן מאליו. למה צריך לעקור יישובים? למה צריך לשאול, לעלות את הדרישה להכיר ביישוב? להכשיר את היישוב. יישוב קיים, תושבים קיימים. מה הבעיה? צריך רק שומעים מחשבתי. להתייחס לאזרחים הערבים כמו שמתייחסים לאזרחים היהודים, ובזה פותרים את הבעיה. זו השנה 40 שהערבים במדינה מציינים את יום האדמה לאחר החלטת ממשלת רבין הראשונה ב-76 להפקיע כ-20,000 דונם אדמות של אזרחים ערבים בגליל. אז נערכו הפגנות ושישה מפגנים נהרגו. זה לא בזבוז, זה הולך וכל שנה אנחנו נזכיר שאנחנו, יש לנו זכויות ויש לנו את האדמה שלנו לאיבוד. וזה כבר 40 שנה ואנחנו נמשיך כל שנה ושנתו. אנחנו לא נעצור עד שיקבל את כל הזכויות שלנו. אני בוועד שיהיה יום האדמה. זה מזכיר לך את העתיד, את השורש שלך, איך אתה קיים, הסבא, הסבתא, את כל ה... איך אתה קיים בכלל. שלא למצלמה, יש מי שאומרים היום הזה איבד מחשיבותו וקוראים להנהגה הערבית לחפש דרך אחרת להעלאת המודעות לבעיות הערבים הקשורות באדמה. ללכת לכיכרות ולחלק פרחים ולהסביר להם על יום האדמה זה לא עובד, אתה צריך לעשות מעשה שיחלחל לאנשים, שממש ייקח אותם מבפנים ויטלטל אותם, שיבינו וישאיר את העקבות שלו, ישאיר את המסר הברור ולהחדיר אותו למקומות הנוכלים שאנחנו רוצים לגעת בהם. א' ב' זה לעשות שביתה כללית ענקית, אבל הפעם אני קורא לכולם להתייצב מאחורי ההנהגה הערבית ולעשות שביתה מוחלטת. במרוצת השנים הצלחנו. כפי שידוע לך, יש הכרה ב-13 יישובים נוספים מעבר לשבעת היישובים. זה לא בהיה במקרה, זה כתוצאה מהמאבק המתמשך. בנוסף לכך, אני מסכים איתך שצריך גם כן כל פעם לעשות חשיבה מחדש, לעשות הערכה. איפה הצלחנו, איפה אפשר להצליח יותר? בין אם באמצעות קיום מחאה שקטה, אקטיביזם פוליטי או פנייה לבתי המשפט, גם 40 שנה אחרי יום האדמה, ממשיכים הבדואים בדרום לדבוק בשיוכתם לאדמתם, ולא מתכוונים לוותר. אנחנו רוצים להרחיב בעניין הזה את יום האדמה בחר הרב אריק אשרמן, נשיא עמותת רבנים למען זכויות האדם, לציין במאמר התראה מיוחד על סכנת גירושם של הבדואים מבתיהם, גם אם הם גרים בכפרים הבלתי מוכרים, שכן העזרה לבדואים בשמירה לבית מייצגת ערכים יהודיים נעלים ביותר. ערב טוב לך הרב אריק אשרמן, נשיא עמותת רבנים למען זכויות
האדם. ערב טוב. אז בוא תסביר לצופנו שאולי עבורם החיבור הזה נשמע תמוע, ערכים יהודיים ומאבק למען הבדואים והקרקעות. איך זה קשור? קודם כל, אני חושב שלקראת פסח, אנחנו שומעים וקוראים בתורה, בספר שמות, פעם אחרי פעם, אנחנו מכירים את נפש הגר. אנחנו יודעים איך זה, וצובנו לא לעשות אותו דבר. רב שמשון רפאל הרש, עוד לפני הרצל, אמר, יום אחד יהיה מדינה, תהיה מדינה. תובת מצרים זה שמצרים חשבו שבגלל הכוח בידם, והיום הכוח באמת בידינו, לעשות איתנו אז מה שרוצים. טוב, זה נשמע מאוד יפה ואפילו אוטופי, אבל ברמה היומיומית, במציאות היומיומית, הבדואים לא נמצאים על סדר היום, לא הפוליטי, לא הציבורי. המאבק לא כל כך עובד. בכלל לא עשר היום. הבת שלי הבוקר שאלה אותי, מה זה יום אדמה? אני חושב בכלל מגזר ערבי. ופעם אחרי פעם שאני הייתי מדבר עם ערבי ישראל שאומרים, אחרי כל האפליות, שהבעיה, הדבר שהכי מפריע, זה שישראלים יהודים לא אפילו מחשבים אותם כישראלים. ובאמת המגזר הבדואי לא קיים, אבל בכל זאת, דבר עם כל מה שקורה וכל הסכנה ש2 מיליון דונם שחבר להקשר יישוב לשם בבעלות בדואית ב-1920 נשאר על הפרק מחלוקת על 650 אלף דונם. דבר שלא ראינו זה לפנות יישוב קיים אום החירן כדי להפוך אותו ליישוב יהודי חירן בדיוק, וזה פשוט, אני בתור רב יודע להשתמש במילים, אבל כאן חסר לי מילים. אם מישהו לא מבין מה הבעיה כאן, קשה להסביר. אתה אומר שהישראלים לא רואים את הבדואים כאזרחים שווים, ואתם גם ערכתם מחקר בעניין הזה, והמחקר מראה תוצאות שאפילו אלה שעוד כן הלכו יותר ויותר ימינה בעקבות המצב הביטחוני. אבל מה שיפה, ש-90% מהישראלים היהודים אמרו, הבדואים משתלטים על הנגב, שגילינו להם שמקור על 2.6 מיליון, דובר עכשיו על מאבק על 5.4% של הנגב. היהודי הממוצע אמר, זה נראה הוגן. זאת אומרת, אני חושב שמשהו כן נשאר בכל זאת מנשמה היהודית, שמבין שאנחנו שואפים לצדק גם כלפי הבדואים. זאת אומרת שאם אני מסכם את הדבריך, אפשר להגיד שחסרה מודעות לאזרח, ומודעות אולי יכולה להגיע מהמנהיגים. יש מי שמייצג את הבדואים בכנסת, המפלגה הערבית החדשה לא עשתה איתם טוב. הבעיה היא שבאופן דמוקרטית, הרוב יכולים כביכול תמיד לדרוס את המיעוט, וגם המפלגה הרשימה הדמוקרטית היא מיעוט בכנסת, הפסידו בכל הצבעה. אבל מה שיפה כאן, שיש פתרון מסתרים, גם הממשלה, אפילו העמותה מהימין, רגבים, כולם אומרים, אבל היישוב החדש זה אמור להיות מקום לכל אזרח. מה הבעיה? רוצים לפנות את התושבים, ואז הם יכולים להתחרות על מגרשים דרך ועדות קבלה. אם הממשלה הרצינית, והם מוכנים להגיד שהם יכולים להישאר במקומות שלהם. טוב, זה לא סוד, אפשר להסתכל רגע במבט לעתיד ולהגיד שזה יקרה, יפנו אותם ויקימו שם חיי יישוב יהודי. אבל מאחר וגם הממשלה אומרת שמותר להם גם לגור שם, הם גם מוכנים להיות בקהילה מעורבת, הם מוכנים, אז צריך לתת להם להישאר בבתים שלהם עד שבונים להם שכונה חדשה בתוך חירן, להביא אותם לשם, בלי ועדת קבלה, ואז פתרנו את זה. במקום עוד כתם על המדינה, יש לנו דוגמה של צדק ודו-קיום. כן, בתקווה שזה יקרה, הרב אריק אשרמן. כן, נשיא עמותת רבנים למען זכויות האדם, תודה רבה לך על הדברים.